הורים. זוג הורים, אני מצייר אותם בכוונה בצורת של לב, כי הורים הם צריכים לתת המון המון אהבה לילדים שלהם. אז אני מצייר פה שני הורים. עכשיו, אם שני ההורים האלו הם מלאים באהבה, זאת אומרת, אני ממלא פה את הלב באהבה, שני ההורים מלאים באהבה, פה ממלא גם את האבא, גם את האמא, בוא נרשום פה. אבא, אמא, אוקיי, יש פה את אבא ואמא. עכשיו, אם מלאים אהבה וסיפוק, בן אדם שהוא מלא אהבה, הוא יכול לתת אהבה. זאת אומרת, ברגע שנולד להם, נולד בן, ואני מצייר בכוונה צורה של לב, ברגע שנולד בן, שני ההורים מלאים אהבה, אז הם יכולים לתת המון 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 אהבה לילד שלהם. אז הילד הזה יוצא עם מלא מלא אהבה. ואם הילד הזה גודל ומלא מלא אהבה וסיפוק ויחס, אז מה שקורה, ברגע שהוא מתחתן עם האישה, אז הוא ממלא את האישה במלא אהבה, סיפוק, חיבה וכן הלאה, והדורות נולדים. יפה מאוד. איפה הבעיה נוצרת? הבעיה נוצרת פה. אם נגיד אחד מההורים, אבא, אמא, או שאפשר לקחת, זאת אומרת, אחד מאבא או אמא עברו תקופה מאוד קשה או קושי מסוים בחיים, זאת אומרת, גם אם מישהו חס ושלום לא היה הכי בריא, או שאחד ההורים לא היה מלא באהבה, זאת אומרת, הם לא יכולו לתת את כל האהבה שהם יודעים לתת ומסוגלים לתת, אז בואו נחסיר פה קצת, אני אחמחוק פה קצת מהאהבה. אז מה שקורה, הילד שנולד, הוא נולד עם חיסרון של אהבה. זאת אומרת, בילדות שלו חסר לו. ברגע שחסר לו בילדות שלו, וזה יכול להיות כל מיני חסרים שחסר, חסר אהבה, חיבה, אכפתיות, דאגה, אז גם כשהוא מתחתן, חסר לו. ואוטומטית כשהוא מתחתן, הוא מחפש באישה שלו דברים שחסר לו המון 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 שנים. דברים שהוא אף לא קיבל. וברגע שהוא מחפש באשתו את הדברים האלו, שם ודאי יכולים לגרום לסוג של בעיות בזוגיות, ובאמת זה גורם מספר מאוד מאוד גדול בזוגיות, כי בן אדם מחפש משהו שבת זוג לא יודע לתת, וזה לא התפקיד שלה כל כך לתת דברים שהוא חיסר מהילדות שלו. למה אני מספר לכם את כל הגלגל הזה? כהורים, כאנשים שבאמת אתם אומרים לתת המון המון אהבה לילדים שלכם, קודם כל, תמלאו את עצמכם, תדאגו לעצמכם, ואחרי זה אתם יכולים לדאוג לאנשים אחרים. ואני רוצה לספר לכם משל, אם הייתם במטוס, וזה אמת, הם אומרים, תקשיבו לדיילת שעומדת שם ואומרת, אם אנחנו מגיעים למצב חירום, והמטוס, סוג של נחיתת חירום, המסכות חמצן נופלים, וככה היא אומרת, ככה דיילת אומרת, אם תקשיבו, קודם תשימו את המסכה עליכם, ואחרי זה הילדים שלכם. למה זה? בן אדם שהוא לא מטפל בעצמו, הוא לא ממלא את עצמו, הוא לא יכול לדאוג לשני, לילד. קודם כל, תמלאו את עצמכם, את הלב שלכם, את האהבה שלכם, תדאגו לעצמכם, אחרי זה אתם יכולים לתת לילדים שלכם, למלא אותם, ולמלא את כל הדורות אחריו, אתם פותרים המון המון בעיות. אז אני אומר, תעבדו על עצמכם, תמלאו את עצמכם, שאתם יכולים להיות במקום של נתינה, של אהבה, אכפתיות. אני אוהב אתכם מאוד. ביי.